בכל מצב שאני נמצא, בכל מקום שאני נמצא, אני יכול לתת, להעניק, אם זה חיוך, התפקיד שלנו, יש את התפקיד המגולה, למשל העבודה שלי, מה, מה האומנות שלי, מה העבודה שלי, ויש את התפקיד המוסתר, שכל אחד מאיתנו עושה, בעת ובעונה אחת. אין הבדל בין כהן גדול שהיה בזמן בית המקדש, שהיה קודש הקודשים, ביום הכיפורים, לבין מי שמגדל חיטה. כי שניהם... נותנים משהו לחברה. והמטרה היא, זה לא כמה כבוד ופרסום אני מקבל. אמנם אני לא מקבל הרבה פרסום וכבוד על ידי זה שאני שותל חיטה, אבל המטרה האמיתית זה להתחבר. הרוחניות הזאת, אני יכול להגיע אליה גם כשאני שותל חיטה. כל שזה מה שאני מכוון אליו, אני מקבל את החיבור הזה, הראש שלי במקום הנכון, אז אני מקבל את כל השכר האמיתי. זה דרך היחידה שהקנאה... והשנאה תצא מהאנושות.